דבש מותר לאכול? איך מותר לאכול דבש? חלב של גמל, חלב של אתון, אסור לשתות. למה? יש כלל בגמרא, כל היוצא מן התמה, תמה. דבר שיוצא מבעל חיים שאסור לאכול, כמו שאסור לאכול את אותו בעל חיים, גם מה שיוצא ממנו אסור לאכול. דגים טמאים, ומהביצים שלהם יש כאלה מכינים כל מיני מעדנים. אסור לאכול, היוצא מן התמה, תמה. הדבורה אסורה באכילה, והיא מפיקה מעצמה את הדבש. איך מותר לאכול דבש? אומרת הגמרא, דבש דבורים מותר באכילה, לפי שמוציאות אותו מגופם, ואינן ממצות אותו מעצמם. כלומר, זה לא כמו חלב, מה זה חלב? בהמה אוכלת עשב, עובר תהליך עיכול, הופך להיות חלק ממנה, ואז נוצר חלב. אז יוצא שזה חלק מגופה. לעומת זאת, הדבש, היא מכניסה את הצוף, הופכת אותו לדבש ופולטת. אבל מה פירוש הופכת לדבש ופולטת? איך זה הופך לדבש? זה עובר משהו בפנים. חומרים שיוצאים מגופה, מתערבבים בצוף, והופכים את זה לדבש. אז איך מותר לאכול? חז"ל אומרים, כך קיבלנו, איש מפי איש, שהדבש מותר באכילה, כי זה לא חלק מגוף הדבורה. רק בדורות האחרונים התחילו לעשות ניתוחים לדבורים. פעם מי ניתח דבורים ובדקו עם מיקרוסקופים מה בדיוק קורה שם בבטן של הדבורה. היום יודעים איך בדיוק פועל כל מערכת העיכול של הדבורה. התברר שיש לה בבטן שתי קיבות, קיבה אחת של האוכל שהיא אוכלת, ויש קיבה אחרת שנקראת קיבת דבש. הצוף הנקי נכנס לשם, יש אנזימים שהדבורה מפרישה מגופה כדי להפוך את זה לדבש. לאחר שהאנזימים הופכים את הצוף לדבש, הם מתפרקים ונעלמים. ומה שנשאר בהם, יש לנו הלכה של ביטול ב-60, בטל, אבל הם ברובם מתפרקים ונעלמים. ומתברר שהדבש שאנחנו אוכלים זה צוף נקי. הוא לא עובר תהליך עיכול כמו חלב. נשאל את רבותינו לפני 2000 שנה, איפה אתם יודעים את זה? כך קיבלנו בתורה, שדבש מותר לאכול, כי הדבורה לא ממצה את זה מגופה, כלומר זה לא חלק ממנה, אלא הצוף שנכנס עובר תהליך ויוצא. כמה זה נפלא לראות בדברי חז"ל את הדברים שהיום המחקר הולך ומגלה.